יפה, פרגון יפה. והאחרונות חביבות, הרצליה וגלבוע גליל. כן, הרצליה בלי ג'ונסון שלא שיחק, גלבוע גליל שחררה את דייקס, השלושה זרים בכל קבוצה, ברנד, ואנחנו כבר ברבע השלישי, שתי שלשות שלו, גלבוע גליל במשחק נהדר היום מול אין הגנה של הרצליה, והיא בפלוס 16 ברבע השלישי. אבל אז הרצליה חוזרת, גם בזכות עידן זלמנסון, חזר לפה בשביל דקות המשחק, והערב 12 נקודות, שיא קריירה. הרצליה מתחילה לקזז את ההפרש. ג'וש סלבי שמר את המומנטום מהרצליאני, וזה רק נקודה לקבוצה של ברק פלג. אבל ברבע האחרון, אלכס יאנג, שהוביל את האורחים עם 24 נקודות, לקח אחריות עם כמה סלים חשובים, הכריע את המשחק. גלבוע גליל שוברת רצף של 4 הפסדים רצופים, 89-77, כיף לראות ברק פלג נותן במה לישראלים, ואת זה אנחנו תמיד אוהבים.